שלום וברוכים הבאים. בואו נתרגל מדיטציה. בנושא של היום זה האם אני מסוגלת פשוט להתבונן בלי לשנות כלום. אז בואו לנסות. התבוננות פשוטה. ונתחיל עם הגוף. ומה קורה בי עכשיו? כרגע, איפה הכפות הרגליים שלי? בלי לשנות כלום. על מה הן נוגעות? תחושה של אצבעות שלי. את הסוליות והקווים, את החלק העליון. האם יש כאבים או גירודים? להתבונן. ונמשיך הלאה לקרסוליים. מה קורה שם? השוקיים, אם יש תחושה של הבד, של הבגד, של הכרית, של הכיסא, את הברכיים, עד איפה אני יכול להרגיש את הירכיים שלי. מה קורה שם, מה שלום השרירים, לבדוק את הישבן שלי, או מה אני יושבת, יושב. ואת הבטן, האם הנשימה מגיעה לשם? בלי לשנות כלום, רק לבדוק את הגב, את החוליות, את השרירים, איזה תחושות יש שם. לטייל לכיוון הכתפיים, לבדוק את הכל, בלי לשנות כלום. את בית החזה שלי, יש עליות וירידות אולי של הנשימה. האם זה סגור, בטוח, בלי לשנות כלום. רק לבדוק. את הצוואר, את הגרון, את העורף. מה קורה עכשיו? את הלסתות, האם יש מתחים בתוך הפה, הלשון. השפתיים, מה מצב הלחיים, את האף, אוזניים, את עיניים ואת המצח, מה קורה בי עכשיו. אולי יש מחשבות שמסתובבות בי, לשים לב מה הן. אנחנו לא שופטים, רק התבוננות פשוטה.
עכשיו אנחנו נבדוק את הנשימה שלנו. אז בואו נעשה שינוי אחד קטן, כאילו חוט מושך אותנו לכיוון התקרה, לכיוון השמיים, גב ישר, ראש גבוה, סנטר מעט מוכנס, כתפיים רפויות, וניתן לגוף לנשום. אפשר לשים יד אחד על הפתח הזה, יד אחד על הבטן, ובואו נשים לב לנשימות, כשאוויר נכנס, כשאוויר יוצא, בלי לשנות, ותת לגוף לנשום. אולי אפשר להגיש את הטמפרטורה של הידיים. הגוף נושם. והתפקיד שלנו פשוט להתבונן. אוויר נכנס, אוויר יוצא. אולי תבוא איזושהי מחשבה אחת או שתיים. רק נתבונן. וניתן לנשימה לזיז את הידיים. עם הנשימה אפשר להגיד לעצמנו, אני כאן. ונשים לב מה זה עושה לנו. שיש תשומת לב בנשימה ולגוף, אם יש הרגשה, נתבונן, ונקבל. בזמן שהגוף נושם, ושיש תשומת לב, זה כל כך פשוט, אבל זה לא פשוט. אולי זה אפשר לבדוק. ועכשיו בעדינות, בואו נוריד יד אחד, יד השנייה, לעגל אותם למעלה, להכניס אוויר, ולהוריד את הידיים, להוציא את האוויר. עוד נשימה כזאת, לעגל את הידיים, להכניס את האוויר. ולהוריד ולהוציא. ועוד אחד, להכניס אוויר. להוציא. ולנוח, לשים לב עכשיו. מה שלומי? ואיפה הנשימה בולטת בי? להרגיש את הגוף. ואפשר להוסיף, אני כאן. ושוב, נעגל את הידיים למעלה, להכניס אוויר.
וכף יד לכף יד, מוריד את ידיים עד גובה הלב, להוציא את האוויר. ומגע של הידיים ללב, ללב הידיים. מה כואב לי עכשיו? ונזכור שאני כאן ואפשר לחזור על הפעולה של התבוננות פשוטה מתי שבא לנו. ובואו נאחל לעצמנו יום נפלא. May we all have a wonderful day. ושלום עד הפעם הבאה.